מי, צביקה? עם הסיקס? אתה זוכר מה קרה לו בברדית? אתה זוכר? ברדיאטור. השיטה שלו זזה. רדיאטור? כן, רדיאטור. נקרא לו מהטרטור. מה זה היה לו רעידת אדמה באוטו? המניפה. מי, בסיקס? אני יודע מה הסיפור של השלדה של האוטו הזה. המניפה הגיעה לרדיאטור, משהו גמיש. עשה לו חור. רק לו רדיאטור, תיקנו לו את הנזילה בשטח. כן, עשה לו חור. מי זה? זה הצהובה? תפר לנו כמעט. הטרנו הלבן. לבן? זה עדיף לא להסתכל. לא, אם הוא לא עולה, מסכן. עולה בוואדי חיסנה? לא בצד המפה. איך קוראים לו? איתו אף פעם אני לא מפספס עכשיו צילומים, גמרנו. עצור. נשבר לו זה, מה אתה לא לעצור? מה נשבר לו? הגלגל שלו. הגלגלים שלו. לא, זה ככה הגלגלים בטרנו. איך שעת? רגע. ככה, אתה רואה אותם ככה, נכון? ככה! תן בגז. צד שמאלה, לא בגז, אחי, לא בנשתולת. טיפה. זהר בני. טיפה ואחר כך, אחרי שאתה עובר פה... בני זה הוא שם הרבה גז, בני. טיפה שמאלה. הוא נותן הרבה גז. תן בגז. לפה. לא, שיתן לו את תחזור קצת אחורה. אין לו מספיקים כאלה שהוא יתפק. קצת אחורה. טיפה. כמו שאתה. עוד טיפה. בסדר. זהו. רגע, טיפה. רגע, ימינה. עוד ימינה. עוד ימינה, אחי. הוא רוצה שיתאפס פה. עכשיו תן בגז. אבל ימינה. הראל, תכוון אותה אתה. סע אחורה קודם. סע אחורה אבל. הוא רוצה כזאת. סע אחורה. תמיר, אתה עוד טיפה... ככה עושים את זה? תעלה. זה נראה כאילו... סע, אתה על מדרכה, לא על סלע. נו, גמרת לי את הפילם. איציק, שיעלה כבר, גמר לי את הקסטה. זה בנזינה אותו, לא? אם הוא ייתן בגז הוא תן גז, אל תפחד. חגורה. אני שמתי 3,200. שיפוט? כאילו לקרב ללהבה, להוציא לו ללהבה? לקרב ללהבה? לא, שאתה פותח? לא. אתה הולך לפה. זה שנראה לך שיש קיר זה שום דבר, זה פה. זה מה שעוצר אותך.
עופר, עופר! פה רואים איך אתה מקפץ. כל העלייה אתה עולה בדירוגים. תן בגז, תן בגז. תשאול אותה. למה? למה? מה לפה? למה? למה? מה, אתה מפגר?